כתוב שער הכוונות. בפתיחה של שער הכוונות. אל תחשוב שאתה מתפלל שחרית היום, זה כמו אתמול. עכשיו המידה של שחרית, המידה של מנחה, המידה של ערבית, כמו המידה משים מקודם, מה ההבדל? כמו המידה של אתמול. מודה לך. יש אין סוף עולמות עליונים למעלה, ובכל תפילה, או שחרית, או מנחה, או ערבית, או מוסף, או ראש חודש, או שבת קודש, כל תפילה שתהיה בשבוע, נתקנים תיקונים ומתברים, ברורים, ונעשים פעולות, בעולמות עליונים, שמי בריאת העולם אף פעם לא נגע שם יד. זה הפעולה הראשונה שנעשית באותם עולמות. מה שפעלת אתמול זה בעולמות ההם. היום אתה פועל שם, אחר אתה תפעל שם. וכן זה הדרך. לכן אף פעם אין כפילות. והמאמץ של האדם בתפילת שחרית זה המפתח של המוחין דגדלות של כל היום. של הריכוז, של הקדושה, של הברכה במעשה ידיו. לכן אם אדם רוצה פרנסה הצטמצמה, שיש כי יותר בתפילה, ובפרט בתפילת שחרית, ובכובד ראש בתפילין. או לפעמים שההורים לא מספיק סעירים בזה, זה גורם שילדים קצת מתנדדים בדרך, נגיד בשון המטה. אבל שההורים ממש סעירים בזה, זה מוסיף קדושה והשראת שכינה.